בצהריים. וואו, איזה כיף. וואו, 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 וואו. אני מאזינה לרדיו כחול לבן כאן ועכשיו, וזה הרגע. צהריים נפלאים. ברד בצפון נתניה בצהריים. איזה גודל של ברד, מזכיר לי את הבומבילות של הגולות בילדות. מבעד לחלון ביתי. איזה כיף, תענוג, ממש תענוג. הנה, קצת רוגע. ינואר 2021. צלילי הפעלולנים שלי והברד משתלבים יופי. סבח שמו לעד. תודה בורא עולם. בריאות איתנה לכל חולי עם ישראל. אמן, אמן, אמן ואמן. איזה ברד יורד לנו! חזק מאוד, תראו הדשא הפך להיות לבן. שמש וברד ביחד. מה אתה אומר על זה, ינאי? מה את אומרת? באמת, איפה אני יכול לתת לי פה?